I was born in a thunderstorm. I grew up overnight. I played alone, I played on my own. מה? זה לא קרה, זה היה מוזר. מה זה אמיתי? היא הולכת? טוב. I don't want to get to the two bitch while the demons go. Well, the wind don't change ever. Offer is for a glide, you're so tough. Just lies and you talk to cry in your eyes. כל חיי חלמתי להיות קוסם, לעמוד על במה גדולה ולהדהים את הקהל. והיום אני מגשים את החלום שלי. תכירו, אחותי. תמיד עשתה הכל כדי להרוס לי. תמיד תמכו בי, ואמרו לי שהכישרון שלי הוא מתנה משמיים. איזה יופי של הופעה אגב.
לכם, לכל הקוסמים הצעירים, גם כשהכל נראה אבוד או מסוכן, תזכרו, הכל אפשרי.